אני מזכיר לכם שאנחנו בבדיקת כדאיות כלכלית, ובבדיקת כדאיות כלכלית הגדרנו שני קריטריונים. הגדרנו את ה-Net Present Value, Net Present Value, שאמרנו זה ערך נוכחי נקי, ויש לנו IRR שזה שיעור תשואה פנימי. ובאנו ואמרנו שלמעשה אם ניקח פרויקט שהוא קונבנציונלי, נורמלי, אז הוא יתנהג בצורה כזו, ואז אם יש לנו פה שערי ריבית של הפרויקט, ופה יש לנו את ה-Net Present Value, אז ככל ששער הריבית גבוה יותר, אז הערך הנוכחי יהיה נמוך יותר. אז זה למשל R1, Net Present Value 1. כשהריבית עולה ל-R2, ה-Net Present Value יורד. וכך הלאה, ויש לנו גם, יכול להיות לנו גם שלילי, אם שהריבית הוא מאוד גבוה, נכון? זה למשל R3. עכשיו, יש נקודה שבה ה-Net Present Value מתאפס, ואמרנו, הנקודה הזאת נקראת שיעור תשואה פנימי. וכשיש לנו קבלת החלטת השקעה, האם מקבלים לפי IRR או ל-Net Present Value, אמרנו שמקבלים תמיד פרויקטים לפי ה-Net Present Value ולא IRR. למה? כי IRR זה שיעור תשואה, לא נותן לנו את הערך הכמותי של הכסף, מה שנותן לנו את הערך הכספי זה ה-Net Present Value, לכן מקבלים החלטה לפי Net Present Value. הבנו? זה מה שעשינו עד עכשיו. עכשיו נרחיב את הדיון. דיברנו על פרויקטים שהם מוציאים זה את זה. מה זאת אומרת? שפרויקטים מוציאים זה את זה, שאני בוחר רק פרויקט אחד מבין הפרויקטים הקיימים, ואז פה אני בוחר לפי ה-Net Present Value הגבוה ביותר. וכשיש לי פרויקטים שהם בלתי תלויים, כלומר יש לי אפשרות לבחור כמה שאני רוצה פרויקטים, אז במה נבחר? אני אבחר בכל פרויקט שיש לו Net Present Value גדול מ-0. עכשיו, מה קורה כשיש לנו מגבלת תקציב? כלומר, אנחנו לא יכולים לבחור את כל הפרויקטים, כי יש לנו מגבלה. את האחדים אפילו. לא. לא, התשובה היא לא. למה? כי יכול להיות שהערך הגבוה ביותר ידרוש ממך השקעה גבוהה יותר. סבבה, הערך הכי גבוה שעומד בתקציב. בתקציב שלך. לא. אז ממש לא, כי שוב, בתוך ה-Net Present Value יש לנו השקעה ראשונית שנדרשת. ואז אם אני בוחר לפי Net Present Value, יכול להיות שאני אגמור את כל הכסף על פרויקט שהוא לא בכך כדאי. אז לכן יש לנו את הקריטריון השלישי שנקרא מדד הרווחיות, שבאמצעותו אנחנו יכולים לבחור פרויקטים מבין האפשרויות הקיימות, ואני תכף אסביר עליו. אבל משהו טכני על מדד הרווחיות. מדד הרווחיות, מה זה מדד הרווחיות בהגדרה? אז ככה, מדד הרווחיות זה Net Present Value מחולק ב-I בערך המוחלט. I לא במינוס אלא בערך מוחלט שלו, זה שווה למדד הרווחיות. זה הגדרה אחת של מדד הרווחיות, שזה מה אומר? ערך נוכחי נקי, ענן, מחולק בהשקעה בערך המוחלט. אם התוצאה גדולה מ-0, נשקיע בפרויקט. אם התוצאה קטנה מ-0, נדחה פרויקט. עכשיו, זו הגדרה שהיא מופיעה בספרים, ויש גם עוד הגדרה שאני משתמש בה. פעם הייתי משתמש בהגדרה הזו, אחר כך ראיתי שמשתמשים, אני עשיתי בקבוצת יגאל, זאת ההגדרה, וגם אנחנו נשתמש בהגדרה הזו כדי להשוות את רק רציתי, למה אני רוצה להראות את הדוגמה השנייה, שאם אתם תעשו מבחנים לדוגמה או תרגילים לדוגמה, יש מצב שהתוצאה תהיה אחרת, כי מגדירים אחרת את מדד הרווחיות. אז איך אפשר להגדיר הגדרה נוספת?
הגדרה נוספת של מדד הרווחיות, שימו לב, זה מדד הרווחיות שווה ל-net present value ועוד השקעה מחולק בהשקעה. אם התוצאה גדולה מאחד, נקבל פרויקט. עכשיו זה אותו דבר, כן? ואם הפרופיט קטן מאחד, אינדקס קטן מאחד, נקבל פרויקט. עכשיו, אם אתם תלכו לפי ההגדרה הזו, אז אתם צריכים שזה יהיה גדול או קטן מאחד, אוקיי? ואם אתם תלכו לפי ההגדרה הזו, זה צריך להיות קטן או גדול מאפס. אז בקבוצה של יגאל, קבוצה של יגאל, הוא מלמד כך, לכן גם במבחנים אנחנו נעשה אותו דבר, כן? אבל אם אתם תפתרו בחינות לדוגמה, השאלות שלי, יכול להיות שאתם תראו אז תדעו את ההבדל, אוקיי? זה לא סותר, זה טכנית, זה חישוב אחר. אז זה אותו דבר, כן, כאילו לדחות או לקבל, אז זה בבחינות לדוגמה, יכול להיות שגם אפילו במבחנים המקוונים יהיה לכם אותו דבר. כאן, יכול להיות, אני לא זוכר, אפשר לבדוק את העניין. הבנו? זה ההגדרה. עכשיו, מה זה אומר למעשה? אם הערך הנוכחי הנקי חיובי, סבבה, מקבלים פרויקט, אז מה נקבל? או גדול מאפס, או גדול מאחד, אז מה, זה לא מוסיף לנו, נכון? כלומר, התוצאה הזו, כשלעצמה, אותו דבר בעצם. היא לא מוסיפה, היא לא גורעת לנו, לא מוסיפה לנו, מהקריטריון הראשון של ה-net present value. אבל מה כן היא נותנת לנו? מאחר אנחנו מחלקים את זה בהשקעה, אנחנו מקבלים אומדן לשיעור התשואה על הפרויקט. אומדן, כלומר, החזר ההשקעה ביחס להשקעה הראשונית, אוקיי? כי למה? אתה לוקח את הרווח, שזה ה-net present value, אתה מחלק אותו בהשקעה, אתה מקבל שיעור תשואה. אז אם יש לנו בחירה בין פרויקטים שונים, אז את מי נבחר? נבחר את הפרויקטים שנותנים לנו את שיעורי התשואה הגבוהים ביותר, וככה נוכל למעשה לדרג. אז מה נותן לנו מדד הרווחיות? הוא נותן לנו כלי לדירוג פרויקטים, אוקיי? כשיש לנו מגבלת תקציב. עכשיו אני אתן דוגמה מה זה אומר מגבלת תקציב, ואיך אנחנו משתמשים בכלל הזה. אז יש לנו את המצב הבא, לדוגמה. אז ככה. כאילו מיכאל, אתה אומר שיכול להיות שיהיה לנו net present value הכי גבוה ועדיין אנחנו לא... נכון, נכון. אבל זה, אני לא מצליחה להבין את זה כי בסוף... תכף אני אתן לך את זה, תוכלי לראות, בסדר? כבר. תראי, יש לך ככה. יש לך פרויקט, יש לנו ככה, השקעה, שזה I, אוקיי, השקעה בערך מוחלט, יש לנו net present value, בסדר? סתם אני גם אתן לך את ה-IRR, וניתן גם פה מדד הרווחיות. אז מדד הרווחיות, פעם אחת אני אעשה את זה לפי יגאל, ומדד הרווחיות, פעם אחת אני אעשה את זה רק שנראה שאין הבדל, בסדר? זה, ככה. יש לנו A, B, C, D, D. רגע, מיכאל, אתה אומר שבסוף המשמעות אותה משמעות, אבל אם אנחנו עושים בבוחן, אז זה לא משנה באיזה דרך אנחנו בוחרים? לא, אז תראי, בבוחן אם יש שאלה גדול מאפס קטן מאפס, אז אני אומר בבוחן אנחנו נעשה מבחן שמתאים גם לקבוצה של יגאל. שזה השמאלי. שזה הימני. הימני עושים אופן. זה. וזה אתם תתקלו עכשיו בשאלות לדוגמה, אם אתם תפתרו מבחנים לדוגמה שלי, אז אתם תראו את השמאלי. אז לכן אני עושה לכם טעמה של הדבר. אז יש לנו ככה. נגיד, יש לנו השקעה 100, net present value 20, ה-IR שלנו 18%, יש לנו השקעה 200. זה סתם אתה עכשיו? כן, סתם אני נותן להם מספרים.
יש לנו פה 40 ו-22%, ויש לנו 500, ויש לנו 100, ויש לנו 26%, ו... אני אעשה 80, ויש לנו השקעה של 800, שנותן לנו 100. ופה זה יהיה 16%, ופה יש לנו 2,000, ונותן לנו 180, ו10%. עכשיו ככה, נתון, לדוגמה הזו, אוקיי? ככה, נתונים לנו נתון. א', שיעור ריבית 8% של החברה, ולחברה אין מגבלת תקציב. אם הפרויקטים מוציאים זה את זה, באיזה פרויקט תבחר החברה? זה אחד. ב', אם הפרויקטים בלתי תלויים, יש מגבלת תקציב של 800, ואפשר להשקיע בחלקי פרויקטים, תכף אסביר, באיזה פרויקטים נשקיע. אוקיי? אז הנה שאלה שיכולה לענות על מה ששאלתם. מיכאל, אתה יכול להזכיר רק מה האחוזים מייצגים? מה? IRR? כן. IRR, נקודת החיתוך של כל פרויקט שבו ה-Net Present Value שווה ל-0. אוקיי? זה IRR, זה הגדרה של IRR. אז תראו, נתון ששיעור ריבית 8% של החברה בכל הבדיקה של הפרויקטים. לחברה אין מגבלת תקציב. אם הפרויקטים מוציאים זה את זה, באיזה פרויקט תבחר החברה? זה א'. ב', אם הפרויקטים בלתי תלויים ויש מגבלת תקציב של 800, ואפשר להשקיע בחלקי פרויקטים. איך אפשר להשקיע בחלקי פרויקטים? נניח שיש לי פרויקט, תקשיבו רגע לפני שאתם רושמים. נניח, מה זה חלקי פרויקט? נניח שיש פרויקט שדורש השקעה 100, אפשר להביא שותפים. אז אני בא 10%, אז אני יכול להשקיע רק 10. זה חלקי פרויקטים. כלומר, אני שותף בפרויקטים אחרים. אז אני כאן בודק רק את הצד שלי, כמה אני שם. אז זה נקרא חלקי פרויקטים, שאני משקיע לא בכל הפרויקט, אלא בחלקו, אם משתלם לי. והרווח בהתאמה? והרווח בהתאמה, נכון. אוקיי? אז זה הרעיון של חלקי פרויקטים, שכאילו איך אפשר לחלק את הפרויקט, זה כמו מניות שאפשר לחלק בין אוקיי, אז עכשיו ככה, יש לי 5 פרויקטים, אז כשהפרויקטים מוציאים זה את זה, אז מה אני אבחר? נכון מאוד, אני אבחר את ה-Net Present Value הגבוה ביותר, שזה פרויקט. עכשיו, מה כן יכול להיות מצב? שאני אומר, תראה, אני משקיע, תראו, כאילו רק בחשיבה, אני משקיע 2,000, מקבל 180. אבל אם הייתי משקיע 800, מקבל 100, ועוד 500, מקבל 80 אולי. אתם רואים, כאילו, אם היה אפשר לפרק, אבל בגלל שזה פרויקט שאפשר לעשות, כי זה פרויקטים המוציאים זה את זה, אי אפשר לעשות גם את זה וגם את זה, אז אני בוחר את הגבוה ביותר. אז א' ברור, כן? בוחרים את הפרויקט. כן, בפרויקטים שמוציאים זה את זה, בוחרים את הערך הנוכחי הגבוה ביותר. אז מסתכלים על העמודה, רואים שבאלף זו הבחירה
המקסימלי, בסדר? ב' עכשיו, אם לא הייתה לי מגבלת תקציב, הייתי בוחר בכל הפרויקטים. למה? כי כולם מניבים לי רווח מעל הנורמלי. מה זה הנורמלי? מעל הריבית, אוקיי? שזה כי למעשה ה-net present value גדול מאפס. אז, אבל כשיש לי מגבלת תקציב, אז אני צריך לעשות עכשיו שקלול של איזה פרויקטים הם הכדאיים ביותר. אז איך אני עושה? אני קודם מחשב את מדד הרווחיות. אז בואו נחשב את מדד הרווחיות. אז איך אני מחשב לפי מדד הרווחיות פה? זה net present value לחלק ל-i. אז זה יוצא 20 לחלק ל-100. כמה? 0.2. למה 50? 50. כן. 40 לחלק ל-200. אותו דבר, נכון? 0.2. פה 80 חלקי 500. כמה זה יוצא? 8 לחלק ל-50. 0.16. יופי. ופה יוצא 100 לחלק ל-800, 1 חלקי 8, נכון? 0.125. יפה, 0.125, ו-180 חלקי 200, 0.09. יפה מאוד. עכשיו, זה מדד הרווחיות שמחלקים את זה. עכשיו, לפי שיטת החישוב השנייה, שהיא אותו דבר, אז זה יצא פה 1.2, פה זה יצא 1.2, פה יצא 1.16, פה יצא 1.125, 1.009. הבנתם את ההבדל? זה אותו דבר. אז כאילו, כשאני הולך להגדרה הזו זה גדול מ-1, כשאני הולך להגדרה הזו זה גדול מ-0, אבל זה אותה משמעות. למה? כי מתמטית זה אותו דבר, כן? פה מדד הרווחיות מוגדר פה כ-net present value, ועוד i מחולק ב-i. אוקיי, זה כאילו מה שכתוב פה, תסתכלו, זה כאילו net present value חלקי i, ועוד i חלקי i זה 1. אז זה אותו דבר, כאילו בהגדרה. אז עכשיו, מה אנחנו עושים? מדרגים את הפרויקטים לפי מדד הרווחיות. מי הגבוה ביותר? זה, נכון? אני משקיע 100, זה וזה אותו דבר, נכון? אז זה יהיה 1, וגם זה יהיה 1, נכון? אז כמה זה במצטבר אם אני משקיע בשתיהם? זה 300, נכון? אני יכול להמשיך להשקיע, במי עוד? בזה. כמה אני יכול להשקיע? עכשיו היה לי 800, השקעתי 300, אני יכול 800, נכון? נגמר לי הכסף. 500. אז זה נגמר לי הכסף. זאת אומרת, איזה פרויקטים אני אשקיע? A, B ו-C. אני לא אשקיע ב-D, שימו לב, E, ה-net present value הכי גבוה. אני בכלל לא השקעתי בו. למה? כי שיעור התשואה שלו נמוך באופן יחסי לפרויקטים האחרים. רגע, אז יש לי שאלה. אם באלף אמרנו דווקא שזה E, בגלל שה-NPV הכי גבוה. כן. אבל אם אנחנו חושבים על זה עוד פעם, זה אומר שזה לא באמת שווה לנו. לא. זה שווה, כי יהיה לך אפשרות, עוד פעם, בגלל שזה פרויקטים המוציאים זה את זה. מה זה אומר מוציאים זה את זה? שאתה יכול לבחור רק אחד. נכון. אז מה אתה בוחר? הייתי בוחר, אני רואה שהרווחיות הכי טובה שלי זה דווקא A ו-B, אז הייתי בוחר אז- אחד מאלה. אבל אי אפשר לבחור 2, היית בוחר אחד. אחד מאלה, אז כן. אם היית בוחר אחד מאלה, היית מקבל על הפרויקט הזה רק 20, והיית מפסיד את כל הפוטנציאל של הרווח שהוא 180. למה? כי אתה לא יכול לעשות פרויקט אחר. זה המוציאים זה את זה. אוקיי? זה כאילו הגדרה של מוציאים זה את זה, שאתה לא יכול לעשות בחירה. אתה יכול בחירה אחרת. אוקיי? רק לבחור אחד מתוך הבאים. אז זה עוזר לנו לדרג את הפרויקטים. אז אנחנו מדרגים לפי מדד הרווחיות, ושימו לב, אנחנו מסתכלים על ההצבר של ההשקעה, ואיפה שההשקעה נגמרת, אנחנו מסיימים את החלוקה של הפרויקט. בסדר? אז זה הערך המוסף של מדד הרווחיות. כאילו אנחנו בודקים לאיזה פרויקט יש את התשואה הכי גבוהה. נכון, והוא הראשון שאני משקיע בו. 20% זה הכי גבוה. ואז כאילו כתוצאה מזה אנחנו נרוויח יותר בהמשך. נכון, כי במצטבר
שתחברי עכשיו את שלושת הפרויקטים ביחד, כמה יש לך? 20 ועוד 40 ועוד 80, כמה זה יוצא? 160. 160 על 800, יותר מ-180 על 200 באופן יחסי, נכון? כאילו, אז זה הרעיון. אוקיי, הבנו? כן. למה מחלקים כאילו בהשקעה ולא מחסרים אותנו? כי חלוקה בהשקעה זה נותן לך את שיעור התשואה, כשאת רוצה לא לבחור את הרווח, אלא את שיעור התשואה, את האחוז הרווח שלך. שיעור תשואה זה אחוז הרווח מתוך ההשקעה, אז זה חשוב, כי אחוז הרווח אומר לך מה יותר גדול. את יכולה להרוויח 5 מ-1000, או את יכולה להרוויח 5 מ-100, מה עדיף? 5 מ-100, למרות שזה אותו דבר, 5 ו-5, נכון? אז זה שיעור תשואה בודק. אז זה היה א' וב', אז באיזה פרויקטים נשקיע? נשקיע בפרויקטים שיש בהם. אז מה למדנו פה? למדנו מה זה מדד הרווחיות, איך בודקים את מדד הרווחיות, הגדרנו שני מדדי רווחיות שהם נותנים אותה זהות של תוצאה. למדנו מה זה לדרג את הפרויקטים כשיש לנו מגבלת תקציב וכשאין לנו מגבלת תקציב. הבנו? יש לי שאלה.